בעולם של בינה מלאכותית וטכנולוגיות מתקדמות, הכישורים האנושיים הם מה שעושה את ההבדל. יצירתיות, עבודת צוות, הובלה ויכולת להעביר מסרים, אלו הכלים שמבטיחים לילד שלכם יתרון אמיתי. בואו נדבר נתונים. 69% מהמעסיקים בארץ ובעולם, בחברות הכי גדולות שיש, מצהירים שמה שהם מחפשים אלה אנשים יצירתיים, שמובילים, שמבינים אנשים, בעלי ביטחון עצמי, במילים אחרות, אנשים עם מיומנויות שמקבלים רק במגמת תיאטרון. אלה הנתונים. ללמוד במגמת תיאטרון זה לקבל יתרון אמיתי מול כל השאר. העולם הוא מאוד תחרותי ומשתנה, והיום זה ברור שהמיומנויות שרכשתי במגמה זה מה שייתן לי יתרון על אחרים. Hire a former theater kid. I don't care what your business is, it will go better if you hire a theater kid. You need somebody, it's true. You need somebody who can work on a deadline, you hire a theater kid. לפני בערך 10 או 12 שנים שעבדתי בפייסבוק, והיו תמיד מתייעצים איתי, נגיד קולגות שהיו שולחים את הילדים שלהם, הסטודנטים, לשאול מה כדאי ללמוד באוניברסיטה. כמובן שתמיד ניסיתי לברר איתם מה I'm passionate about, אבל אם היו אומרים לי, מה הכי חכם ללמוד? אז לפני איזה 10-12 שנים אמרתי software engineering, designing, כתיבת קוד וכדומה, וזה עדיין רלוונטי. fast forward עכשיו, משהו כשאנשים מתייעצים איתי ושואלים אותי, אם נגיד לא מעניין אותי כלום, מה את חושבת שצריך בעולם? אני חושבת שיצטרכו בעולם הארגוני, המקצועי, אנשים שיכולים לקרוא אנשים אחרים, שיכולים לקרוא סיטואציה, שיכולים להבין מה קורה כאן בחדר, שיכולים להתמודד עם מצבים לא נעימים, עם קונפליקט ולפתור אותם. לא ללכת לצ'אט GPT, what should I do if my manager is this and that, אלא ממש להתמודד, לנהל סיטואציות דביקות, sticky situation, כמו שאומרים באנגלית. להרבה אנשים זה נראה, טוב, ברור, כל אחד יודע לנהל קונפליקט או מצב, לא. בעוד 10-15 שנים, כשבעצם כבר אנחנו נהיה עמוק בתוך להימנע מתקשורת אישית והמון הפתרונות יהיו וירטואליים, דרך הבוטים או היועצים ארגוניים שיהיו דרך AI, מה שיחפשו זה אנשים שיכולים לתקשר. תלמידי תיאטרון אלה אנשים שממש כיף ומעניין להיות לידם, ובהרבה מקומות עבודה זה ממש חשוב למעסיקים. ללמוד במגמת תיאטרון זה לקבל יתרון אמיתי מול כל השאר. העולם הוא מאוד תחרותי ומשתנה, והיום זה ברור שהמיומנויות שרכשתי במגמה זה מה שייתן לי יתרון על אחרים. הצטרפו אלינו למגמת תיאטרון.